בני משפחת וקנין ממרכז הארץ. אז הם גילו שהישועה יכולה להגיע משני אחים אחרים במשפחה. אחוות אחים ואחיות, הכתבה של תמר פיין וסמדר פלד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. בגופו של ישראל יוציאו היום כליה כדי להשתיל אותה בגופה של אודליה, אחותו שמחכה כבר 4 שנים להשתלה. בהצלחה ישראל. אבל הניתוח הזה הוא רק חצי מן הסיפור, כי בחדר הסמוך בעוד כמה ימים יושפזו להשתלה גם האחים אורלי ודוד. אני תורמת לדוד. דוד הוא האח הקטן, ויש לנו התאמת רקמות 100%. וישראל תורם לאודליה, וגם להם יש 100% התאמה. וכולכם אחים. נכון, נכון מאוד. פה אתה לוחץ פה, חצי לחיצה, ואז יש כיוונון, ואז אתה מצלם. וואי, זה תמונה. אודליה בת 28, אמא ל5, עברה תאונת דרכים ובה נפגעה הכליה שלה, וכבר 4 שנים היא מטופלת בדיאליזה. מחלת הכליות של דוד בן 22 מתגלה כשהוא מתחיל בהליך גיוס לצה"ל. משפחה חרדית, 7 ילדים, ההורים חזרו לפני שנים בתשובה, ורק לאחרונה מגלים בני המשפחה שהם יכולים להציל זה את זה. ראינו בעיניים את האלה שבאמת קיבלו את התרומה מהחי או מהמת, לא משנה. את רואה את האושר בחיים שלהם, זה דברים זה מושגים שלא היינו חשופים אליהם, לא ידענו את הדברים האלה בכלל. הרגשתי שאני זאת שצריכה לתת, אבל ניצחו אותי הילדים שלי. הבן שלי מתי זה פסוק בתהילים, הוא הסתמך על זה שכתוב שמה לפי הראשי תיבות, ישראל לתרום כליה לאודליה ויצליח. הלכו לרופא שהוא פרטי ובדק ושאל ונתן את האישור, אמר אין שום בעיה, ואז הוא אומר, אמא, ניצחתי אותך, אני תורם. ערב ההשתלה הראשונה 4 האחים כבר נבדקו, התאמת הרקמות ביניהם מלאה באופן נדיר, כך על פי הרופאים, אבל בלי אישור סופי וברכת הדרך לא התבצעו השתלות. היא צריכה לעבור השתלת כליה, הוא תורם לה את הכליה, ויש להם עוד אח שצריך לעבור השתלת כליה, עוד אח שצריך לעבור השתלת כליה, והיא תורמת לו. תגדל בתור הבא, מה? אושר וחבוד. אמן. בואי את. בואי. ישראל, תשמור על הכליה שלי. אני יכולה לנשק אותך. שבשני אותך. בשביל כולם. אשר בהצלחה. ביום ראשון, לפני שבועיים, ישראל מוכנס אל חדר הניתוח. אודליה, אחותו, ממתינה במתח לתורה. מה דאגת? זה תוך שנייה נגמר. הודינו אותה. זה חלום ורוד. הניתוח הראשון מסתיים, הכליה של ישראל הופכת עכשיו להיות הכליה של אודליה. בהצלחה אורלי. אורלי בהצלחה. ביי. עוברים כמה ימים, עכשיו תורה של אורלי להיכנס לחדר הניתוח ולתרום את הכליה שלה לאח הצעיר דוד. אודליה, אני פה. אני חיה, אל תדאגי. אני מאחלת לך הצלחה אורלי. תודה מודש. תודה. זה לא קל, פשוט 4 ילדים בניתוחים, זה לא קל, אבל זה קצת מתרגשים, ותמיד חושבים על זה. עוד מעט תהיה, הכל יהיה מושלם, ובעזרת השם, הכל יבוא בשלום, בעזרת השם. אנשים מחכים שנים רבות להשתלה, וכאן המשפחה בכוחות עצמה, במשאבים שלה, פתרה את הבעיה של 2 אחים. שבמצטבר, אם היו צריכים לחכות להשתלה מהמת, היו מחכים שנים רבות. השבוע הם באו למפגש משפחתי, אותו צילום, אותה זווית, אבל הידיעה שהם כבר אחרי הכל משנה את התמונה. אבל חשוב להעביר את המסר לכולם, שלא יפחדו. והצלת חיים שזכינו, שנוצרה מכך, זה היה משתלם, זה היה שווה.